שבעה אכלנים משונים. הייתה פעם אחת אם נהדרת, טובה, מסורה, חרוצה ומוכשרת. קראו לה אליזה, איך לא, ולבן קראו מותק, תינוקי, חמוד, וגם בן. בן גדל וצמח ועלה במשקל, התקדם די יפה, התפתח, אבל כשמלאה לו שנה, את בקבוק החלב, בן לא אהב, לא אהב אותו חם, לא אהב אותו קר, רק פושר, בדיוק, אחרת הוא לא היה מוכן להתקרב לבקבוק. אז מה עושה אם אוהבת לבנה? חיממה לו חלב, בחשה ציננה, ואם החלב התהפך או גלש, חיממה קררה לו הכל מחדש. ואמרה לעצמה בחיוך נהנה, איזה ילד מקסים, רק אכלן משונה. בן צמח וגדל, עברה לשנה, הוא קיבל מהוריו אחות מתנה. שיער מטולטל, עיניים כחולות, ישנה בימים, ערה בלילות. קוראים לה מיטל, ורואים כבר כעת מה היא אוהבת, מה היא שונאת. חלב לא ולא, חם או קר או פושר. לא שוקו, לא תה, שום משקה אחר. היא שותה רק עובדה, לימונדה ועודה. ולא שם ארוזה מוכנה או קנויה. היא רוצה אך ורק לימונדה טריה. אז אמא עליזה, חצי ממוטטת, ערימת לימונים חוצה וסוחטת, מוזגת מיץ פטל ואז מערבבת. למה? כי ככה מיטל לא אוהבת. בין לימון ללימון, בין קנקן לקנקן, מחייכת עליזה חיוך קטן. מר חלב פושר, גברת מיץ לימונים, תראו איזה זוג אכלנים משונים. כך גדלו ופרחו וגבו שניהם. בן שלוש, מיטל בת שנתיים, ומי בן שנה? אחיהם, אור. עיניים חומות, שיער חום, ילדון מאושר, כולו חיוכים ואוכל אך ורק מחית תפוחים. ואמא ליזה בלי קול, בלי תנונה. חותכת, קולפת, מועכת לבנה, מחית תפוחים מתוקה נהדרת, ורק לעצמה היא בשקט אומרת, אין עוד בת כזאת, אין עוד כאלה בנים, אבל מה? שלושתם אכלנים משונים. בינתיים, לבן מיטל ואור, נולד עוד אח קטן, שמו הוא דרור. עגול שמנמן, פרצוף מקסים, אוהב דייסה רק בלי גושים. ואם יגלה בה גוש חשוד, הדייסה לא דייסה, והאוכל אבוד. אז מה אמא עליזה מיד עושה? מבשלת לילד עוד דייסה, מסננת לו פעם ופעמיים, ורק לעצמה היא לוחשת בינתיים, ילדים לתפארת, טובים, נבונים, אך כאלה מין אכלנים משונים. שנה עברה, שנה הגיעה, ומי מצטרפת עכשיו? אליה. חיוך משגע, שפתיים כמו פרי, ויש לה רואים תאבון בריא. רק ללחם שחור ופריך, אלא מה? שאמא עליזה הופעה בעצמה. ולאמא הזאת היא אין דקה מנוחה, היא לשה ולשה ושוב מטפיחה. מקמחת, הופעה עד שעה מאוחרת, כבר לילה והיא בקושי אומרת, חבורה נהדרת, ערים או ישנים, אבל מה? חמישתם אכלנים משונים. עונה מתחלפת עוד חורף עבר, עכשיו הם ממש צוות נהדר. נאנחת עליזה וכבר מחתלת, צמד חדש, איילה ואיילת. זוג תאומות שובבות איומות, ומה הן אוכלות איילה ואיילת? זו ביצה מטוגנת וזו מבושלת. ואם אמא עליזה תחליף בין השתיים, זו וזו יצרכו עד לב שמיים. אז האמא הזאת היא חצי מעולפת, שתי ביצים ומחוות, מיד היא שולפת, לעצמה מחייכת חיוך אינונים, טוב, כבר יש לי שבעה אכלנים משונים. הזמן חלף, השנים עברו, כל השבעה גדלו ובגרו, והתיאבון גדל גם הוא. הטעם, האם השתנה? לא ולא. כל ילד המשיך לרצות את שלו, מאכל או משקה, אף אחד לא ויתר, הצרה שעכשיו הם רצו יותר. דייסה בלי גושים בכמויות, לחם טרי, עוד ועוד תבניות, בקבוקים של חלב, שקי לימונים לאותם שבעה אכלנים משונים.
ואמא עליזה עוד רגע צונחת. איך הזמן עובר היא נאנחת, ואז לפתע פתאום גילתה, מחר הוא יום הולדתה. נו טוב לחשה בשקט, אז מה? וכך מותשת נרדמה. אך כל הילדים, מאחד עד שבעה, לא שכחו את אמם הטובה. עם שחר, לפני שהבוקר עלה, כבר הייתה לפניהם תוכנית פעולה. ברגע שרק תתעורר משנתה, הם יגישו לאמא, ישר למיטה, ארוחת יום הולדת מכל הדברים שהם בעצמם כל כך מכירים. לפנות בוקר, כשאמא עדיין ישנה, הם התחילו בשקט בהכנה. מכל ארון ומדף במטבח, אספו ולקחו כל מצרך ומצרך. הם התחילו לחתוך, לקלף, לערבב, כל אחד את האוכל שהוא אוהב. אבל איך לבשל? כמה זמן לאפות? עד מתי להרתיח? מתי לחבות? זמן בישול, חומרים, כמויות ומידה? מכל השבעה, אף אחד לא ידע. לדרור, אחרי ניסיונות נואשים, התבלשלה מין דייסה מלאת גושים. כועס ורותח רוקן אותה דרור לסיר המחית שהכין לו אור, ואור את המשמש הזה הבליע לתוך קערת הבצק של אליה, שמיד העבירה את מלוא המחל לתוך המשקה הוורוד של מיטל, ומיטל, בלי לחשוב, מיד מתנפלת על שתי הקננות, איילה ואיילת, שופכות הופכות בבת אחת את הבליל המגעיל אליהן למחבת. ואת המחבת המלאה, שתיהן מעיפות אל סיר החלב של בן. השעון צלצל שבע, אף ילד לא קם, כל השבעה ישנים את שנתם. רק אמא עליזה פקחה את עיניה, ירדה למטבח, מאין הריח? מי זורפה פה? מה הסיפור? ניגשה וציצה אל תוך התנור. יהו! היא פרצה בקריאות הפתעה, שהזניקו למטה את כל השבעה, ומה הם גילו? את אמא רוקדת, הרי לא בכל יום יש לה יום הולדת. והרי בתוך התנור תופחת לה, מה? עוגה ריחנית ורדרדה וחמה. אמא עליזה עדיין חוגגת, אפיתם עוגה לכבודי שואגת? עוגה ורודה ותפוחה להפליא, איך זכרתם את יום ההולדת שלי? ועכשיו, גלו לי כולכם, היא אומרת, איך אפיתם עוגה כזאת נהדרת, גבוהה, חלקה, אוורירית וקלה? קלה בן אומר, זה בגלל החלב, ומיטל אומרת מיד, היא ורודה רק בגלל הלימונדה, עובדה. אוורירית כמו תפוח בטוח אור, חלקה כמו דייסה, עונה לו דרור, היא גבוהה ותפוחה, זה בכלל לא מפתיע, בגלל הבצק, אומרת אליה. ושתי הקטנות לבסוף, פה אחד, זה בגלל הביצים שהיו במחבת. בינתיים, מתוך התנור מגיעים עוד ועוד, ניחוחות של עוגת הפלאים. ואז, כשהכל ערוך ומוכן, עוברת עוגת הפלאים לשולחן. הנרות כבר דולקים, המסיבה מתחילה. טוב, אמא, קדימה, בקשי משאלה. אז אמא נשפה בנרות ולחשה, משאלה סודית שבניום התממשה. ומאז ועד היום השתנו חייה של אמא עליזה ושל אחלניה. מאז, ביום חול או חג או שבת אוכלים כולם מאכל אחד, קל הכנה, מהיר, מיידי. המתכון, כידוע, הוא סוד משפחתי. כל אחד בתורו מערבב ומוסיף, שוטף או קולף, מוזג או מקציף. לכולם בלי יוצא מן הכלל זה טעים, המראה נהדר, עריכות משגעים. של מה כמובן? של עוגת הפלאים.